השבוע בסדר חברתי. מוחים על קשרי הון שלטון בוועידת העשוקים. מתחככים כאן בתוך האולמות שועי הארץ עם פקידי שלטון שלאחר גמר עבודתם קופצים ישר לכיסא הסמנכ"ל או המנכ"ל של הטייקונים. גם בחנוכה בן ארי מביא את החושך. מכאן רוצים להניס אותי על נפשי בשביל מסתננים שהגיעו לכאן כמו פושעים. מי הרג את מוסטפא תמימי? בפתח אלבאב מן ורא שווי, בדלם 16, בדלק על מוסטפא קדיפי, להי גז, קולו לה סרוך בלערבי. נשק תעמולתי או צדק היסטורי? נעשה עוול לשני הצדדים. היו טרגדיות בשני הצדדים. ולכן צריך לשבת, כן, בצורה מכובדת, לפתור את כל הבעיות. מדינה משקיפה היום שאחרי. זה לא רק שהמצב המשפטי השתנה, רמות הסיכון של אלה שמקבלים החלטות השתנו. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. עם סגירת רשימות המועמדים לכנסת ה-19, אנו מקווים שהתקשורת תתפנה אתה מהעיסוק במוצאים ותעמיק יותר במצאים של הרשימות לכנסת. ולעניינים אקטיביים, מה שנעשה פעם בחדרי חדרים נעשה היום בגלוי. במסגרת ועידת העסקים השנתית של גלובס, מתכנסים בעלי ממון ואנשי עסקים לצד פוליטיקאים, שרים ועובדי ציבור בכירים במה שמוגדר האירוע הכלכלי החשוב והיוקרתי ביותר של ישראל. אל מול קובעי המדיניות והמשפיעים עליהם, מתקיימת במקביל כבר שנים רבות ועידת העשוקים, הפגנת מחאה על קשרי הון שלטון שהמפסידים העיקריים מהם הם אנחנו. אנחנו כאן באים לומר, יש כאן אנשים, אזרחים שחיים במדינה, יש פה שוק לוקלי שקורס תחת ההחלטות האלה של הממשלה, 400 אלף עובדי קבלן שלא מצליחים לסיים את החודש, חיים מתחת לקו העוני, דוח העוני האחרון מדבר על 1,800,000 איש מתחת לקו העוני, אנשים שסובלים מחוסר ביטחון תזונתי ומרעב, ופה בפנים אוכלים ארוחות שחיתות של און ושלטון. מתחככים כאן בתוך האולמות שועי הארץ עם פקידי שלטון שלאחר גמר עבודתם קופצים ישר לכיסא הסמנכ"ל או המנכ"ל של הטייקונים. אנחנו מרגישים שזה לא העם שלנו, אנחנו 99% ואותנו משאירים בחוץ. המשתתפים הדליקו נרות חנוכה לציון מאבקיהם בשיטה ודרשו בין היתר את חשיפתו של התקציב המתוכנן לשנה הבאה. אני אלון לגרין מחדש והמפלגה הקומוניסטית הישראלית, מדליק את הנר הרביעי בעד תקציב חברתי לשנת 2013 וחשיפתו לציבור לפני הבחירות. במקביל, בוועידת העסקים, העסקים כרגיל. שם החל דיון באיום האיראני ובהשלכותיו. בנו חושך לגרש, בנו מסתננים לגרש. כך קראו חברי הכנסת מיכאל בן ארי ואריה אלדד בטקס הדלקת נרות חנוכה בגינת לוינסקי בדרום תל אביב. ערב טוב, ברוכים הבאים, ברוכים הנמצאים. לי היום אין זכות ללכת בגינה הזאת. לי היום אין זכות לשבת כאן. התושבים והפעילים בשכונה שהתנגדו לביקור המפתיע קיבלו החלטה לשמור על איפוק. ומה שאנחנו עושים זה פשוט תגובה מאוד שקטה, שהיא בעצם לומר לפליטים לא לעבור דרך האירוע. אני שומעת אותם אומרים, עם ישראל חזק, ובשבילי עם ישראל חזק זה עם שמסוגל להכיל בתוכו הרבה זהויות שונות ולא רק יהודיות. בתום הדלקת הנרות החלו ויכוחים קולניים בין הצדדים, בזמן שמושאי הוויכוח עמדו בתמיהה מן הצד. לפני שנה בדיוק, בעוד שאלפי מפגינות ומפגינים צעדו בתל אביב במצעד זכויות האדם, צעד מוסטפא תמימי בהפגנה השבועית בנבי סלח אל מותו. את תמימי הרג חייל שירה רימון גז מדמיע לפניו בכינון ישיר מטווח אפס. על אף שהירי ורגעי המוות תועדו באופן מלא, איש לא עמד לדין או שילם מחיר על מותו של תמימי. מבחינת הצבא, החקירה טרם הסתיימה.
בימים אלו עלה קמפיין בפייסבוק המעלה תהיות לגבי שרשרת הפיקוד בצה"ל ואחריותה להריגתו של מוסטפא תמימי. הנה כמה מילים שאמר אביו מספר חודשים לאחר מות בנו. كان الولد الاول لنا وعن لما اجى عندنا كلنا مبسوطين و يعني فرحه مش قليله كانت علينا من كانوا هربين من الغوص بفتح الباب من ورا شوي بطلع ام 16 بطلق على مصطفى قذيفه اللي هي غاز بيقولوا لها صاروخ بالعربي طبعا الجب هرب طلع راسا من طلع ما ضل هنا עם תיעוד כה מדויק, נותר לתהות מה עוד צריך כדי להשלים את החקירה ולמצות את הדין. ולכתבה המרכזית, כלי נשק הסברתי או צדק היסטורי? יוזמה שמקדם משרד החוץ הישראלי דורשת הכרה ביהודים יוצאי ארצות ערב כפליטים. האם מדובר ברצון כן לעשיית צדק עם היהודים הערבים ולתביעת רכושם, או שמדובר בעוד שימוש ציני בעולים מארצות ערב למטרה מדינית? כל הקולות בכתבה שהכין הלל אלוש. משרד החוץ מקדם לאחרונה יוזמה חדשה, שלפיה יש להכיר ביהודים יוצאי ארצות ערב כפליטים לכל דבר, ואף לדרוש פיצויים ממדינת מוצאם בגין רכושם שאושר מאחור. היוזמה היא פשוטה מאוד. להזכיר לכולנו שבמסגרת הסכסוך הישראלי-ערבי קיימים מעל 850 אלף פליטים יהודים ממדינות ערב. והסיפור שלהם צריך להיות מסופר, גם כדי לתת להם הכרה, וגם כדי לדאוג לזכויות שלהם ולצדק. במהרה, היוזמה נהפכה לפרויקט לאומי ממעלה ראשונה, וזכתה להקצאת משאבים נדיבה. בניצוחו של משרד החוץ, החלה גביית עדויות מיוצאי ארצות ערב. שמי לבנה זמיר, נולדתי בקהיר בשנת 1938. הקולות להכרה ביהודים הערבים כפליטים נשמעו כבר בשנות ה-50. קריאות אלה הושתקו במהרה מחשש להצגתם כנרדפים שאינם בהכרח ציונים ובטח לא חלוצים שעלו ארצה. בעבר ממשלות ישראל נורא נמנעו מלדבר על העניין הזה של הפליטים היהודים כי הם פחדו שזה יעלה את הנכבה. מה שקורה פה זה שממשלת ישראל מכינה לעצמה אליבי לנכבה. היוזמה מצטרפת לחוק שאושר לאחרונה, המחייבת העלאת סוגיית הפליטים היהודים במסגרת כל מסע ומתן עתידי. ולהמלצת המועצה לביטחון לאומי, שלפיה יש ליצור זיקה בין הפליטות היהודית לזו הפלסטינית. הניסיון להפוך אותם למקשה אחת, היא בעצם בגדר עוד איזשהו ניסיון להסחת דעת מסוגיית הפליטות הפלסטינית ומהאחריות של מדינת ישראל. אני בז לכל הצביעות. הפוליטית שעושים בשימוש ובפרט ביהודים שיצאו ממדינות ערב. אנחנו לא פליטים, לא פליטים שרדפו אותנו ויצאנו עם סכים על הגב שלנו. אנחנו השארנו שם את הדברים שלנו כעסקת חבילה שיצאנו ולקחנו את המזוודות ויצאנו החוצה. אז להפוך אותנו לפליטים, אנחנו פה במדינה הזו, אני מרגיש את עצמי פליט. לצד ההתנגדות העולה בקרב הציבור הישראלי למהלך, הנושא מציד שוב את בעיית הפליטים הפלסטינים, ומחדש את השיח על הנכבה, גם בקרב אלו שנמנעו מלעסוק בו בעבר. נעשה עוול לשני הצדדים. היו טרגדיות בשני הצדדים. ולכן צריך לשבת, כן, בצורה מכובדת, לפתור את כל הבעיות, מבלי להתעלם מן העבר, קשה ככל שהוא יהיה, אם אנחנו רוצים לבסס את השלום על אמת ועל באמת יסודות נכבה. אמינים, צדק, זכויות, אבל לשני הצדדים. אם אנחנו יוצרים את המשוואה הזאת של הכרה ביהודים הערבים כפליטים, ויוצרים את המשוואה עם הפליטים הפלסטינים, יש פה הכרה דה פקטו באחריות ישראל לנכבה. ואני אומר, לנכבה לא במובן של אחריות למלחמה רק, אלא במובן של מניעת השיבה, והגדרתם כפליטים מתמשכים, ויש פה רצון לסטלמנט כאילו על ידי כיזוז, ולכן לסטלמנט על ידי כיזוז חייבת הכרה בשתי הקטגוריות. במסגרת היוזמה שמקדם משרד החוץ, מדינת ישראל תהיה הדורש הבלעדי לזכויות הפליטים היהודים,
דרישות שיובאו לדיון מול קרן בינלאומית ולא מול מדינת המוצא שלהם. אתה צודק, זה לא יהיה אולי נגד ממשלת מרוקו, אבל זה יהיה מול הקרן הבינלאומית שתוקם. זה הרעיון פה. גם לפליטים הערבים וגם לפליטים היהודים. אם כל יהודי ערבי יגיש באופן פרטי, או באמצעות תביעות ייצוגיות, למדינה כבר לא יהיה את זה. כארסנל, בשביל הפלסטינים. זאת אומרת, הם גם מצהירים שהם בעד היהודים, ערבים, להגדיר אותם כפליטים, ומצד שני בפרקטיקה לא נותנים להם להיות מוגדרים כפליטים, כי זה יקלקל להם את הטענה. אני רוצה להגיד פה לאיילון וגם למדינת ישראל וגם לכנסת ישראל. אתם עושים מעשה נפשע כאשר אתם מערבים את הרכוש של יהודי מדינות ערב עם הרכוש של הפלסטינים. כפי שאתם לא הרבבתם את הרכוש של ניצולי השואה במדינותיהם, איפה שהם נטבחו. למה הרכוש המזרחי צריך ללכת למדינת ישראל שיתקזז עם הפלסטינים? אם כבר אתם רוצים לעשות צדק היסטורי, תנו לנו לנהל את העניינים שלנו מול המדינות האחרות, ושיתנו לנו את הרכוש שלנו. אתם לא צד בעניין, אתם גזלתם את אדמת הפלסטינים, אתם גזלתם את הפלסטינים, אתם גזלתם את רכושם, תפצו אותם. בישראל קיים חוק נכסי נפקדים. באמצעותו הפקיעה המדינה את רכושם של הפליטים הפלסטינים מ-48. האם ביכולתו של משרד החוץ הישראלי לתבוע ממדינות ערב פיצוי על הפקעת הרכוש של הפליטים היהודים? ימים יגידו. פלסטין התקבלה כמדינה חברה באום. אמנם משקיפה, אבל מדינה. מאז ההכרה, ישראל הפכה לשולטת על מדינה תחת כיבוש, ולא רק בשטחים כבושים. על המשמעויות של היום שאחרי, בפאנל שקיים השבוע הוועד הציבורי נגד עינויים. הקטע של משקיפה או לא משקיפה באום, יש לו משמעות קטנה. זאת אומרת, מבחינת האם יש מדינה ששמה פלסטין או אין מדינה ששמה פלסטין, היום זה ברור שיש כזאת מדינה. מדינה לא חייבת להיות חברה מלאה באום כדי להיות מדינה. העברת אוכלוסייה לשטח כבוש מוגדר כפשע מלחמה, והעברת 500,000, 600,000 ישראלים לשטחים של מדינה כבושה, זה כבר פשע מלחמה חמור. ופשע מלחמה חמור זה אחד הנושאים שבית המשפט הפלילי בהג מאוד אוהב. כי זה קל להוכיח, כי זה מדיניות, כי זה כמות. ולכן זה לא רק שהמצב המשפטי השתנה, רמות הסיכון של אלה שמקבלים החלטות השתנו. החייל במחסום לא ירגיש את זה. היום אי אפשר כבר לחלוק על זה שהפלסטינים הם עם שמגיע להם זכות ההגדרה העצמית והם זכאים למדינה. זו התפתחות, זה ב-68, 67, ב-70 זה לא היה מוכר, וזו התפתחות שנעשית באופן הדרגתי, והיום המהלך על זה הוא שלם, ואם אנחנו חושבים על צעדים כמו חרם בינלאומי, כמו הצעדים שהביאו להפלת האפרטהייד בדרום אפריקה, אז היום כשיש הכרה במדינה פלסטינית, זה הרבה יותר קל מבחינה בינלאומית, יהיה למדינות ללכת את הצעד הבא ולהסכים לצעדים כאלה. הדיון במלואו ניתן לצפייה באתר הטלוויזיה החברתית. ולענייני תקשורת בחירות, אין ספק כי התקשורת יותר מכל תקופת בחירות קודמת, לקחה חלק חשוב בקידום פוליטיקאים ויוזמות בהתהוות. אך האם באמת כל היוזמות סוקרו? לדוגמה, מאות אזרחים יהודים וערבים קראו ליצירת רשימה משותפת של כלל המפלגות הערביות והיהודיות ערביות. היוזמה שזכתה לסיקור מקיף בעיתונות הערבית נתקלה בהתעלמות כמעט מוחלטת בתקשורת העברית. חיפושים שערכנו בוויינט, באנרג'י, במאקו ובאתר הארץ לא הניבו תוצאות. על אף שבאתר וואלה וברשת ב' פורסמו תוצאות סקר המראה כי רוב מוחלט בציבור הערבי תומך ברשימה משותפת, אף לא אחד מהשניים הזכיר את היוזמה להקמת הרשימה המשותפת. חנוכה כבר כאן. ולצד עונת הסופגניות חסרות הרחמים, מתחילה גם עונת הפסטיגלים למיניהם. הורים רבים שרוצים להיות בעניינים נאלצים להיפרד ממאות שקלים עבור כרטיסי הכניסה למופעים עתירי הכוכבים. אך לא כל ההורים רוצים לקחת חלק בחגיגת התרבות המסחרית והנוצצת הזו, ובוחרים באירועים מסוג אחר. כך לדוגמה חגיגת חנוכה בשכונה, שמתקיימת בשכונת פלורנטין בתל אביב ביום שישי, ופסטיבל חג ילדי האור, שמאורגן על ידי קבוצת הלא נחמדים בשכונת התקווה בתל אביב ביום ראשון. שני האירועים פתוחים לקהל הרחב ללא תשלום.
אז לאלו מכם המחפשים אלטרנטיבה, חפשו אותה במקום מגוריכם. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה בתוכנית הבאה.